ושוב שלום לכם. אנחנו פותחים עם סרטון שבוודאי נתקלתם בו. בואו נדבר דקה על הדרכים לפתרון משבר הדיור בישראל, נוסף על כל היוזמות של האוצר בשנים האחרונות. הנה שתי עובדות. אחת, יש בישראל הרבה אנשים, אבל מספר קטן של דירות. שתיים, 93% מהקרקעות בישראל הן בבעלות המדינה ובניהול הממשלה. זה אומר שככל שהממשלה תפשיר יותר קרקעות, ייבנו יותר בניינים ודירות, ותגדל ההשקעה בתשתיות הנלוות להן. התוצאה, מחיר הדירות יורד. כן, זה כזה פשוט. עלות דירה בישראל מתחלקת היום כך. כבר היום חסרות בישראל יותר מ-100,000 דירות, והמספר הזה רק ילך ויגדל. המחסור הזה בדירות ייצור מצב שבו לאנשים פשוט לא יהיה מקום לגור בו, ומחירי הדירות ימשיכו לעלות. המדינה חייבת להפשיר קרקעות, לקצר בירוקרטיה מיותרת, להשקיע בתשתיות איכותיות, במבני ציבור, ולתמרץ קידום פרויקטים. הפתרון פשוט. תנו לקבלנים לבנות. מי שעומד מאחורי הסרטון הזה הם התאחדות בוני הארץ. שלום לברת צרפתי, סגנית נשיא התאחדות בוני הארץ. שלום, תודה רבה שהזמנתם אותי. תודה רבה שאת פה, ושלום גם לטדי נויבירט ממובילי מחאת הנדל"ן. שלום לכם. אז אני אתחיל איתך, ורד, אין ספק שהעובדה הראשונה בסרטון, ש-93% מקרקעות מדינת ישראל בבעלות המדינה, זו עובדה ידועה. מה לגבי העובדה השנייה שבאמת יש מחסור כל כך גדול בדירות ביחס לכמות התושבים? ראשית כל אני אתייחס לנתון הראשון. המדינה אכן היא מונופול בתחום הקרקעות, והיא מחזיקה כ-93% מהקרקעות במדינת ישראל. חד משמעית. אבל לא רק שהיא הבעלים של אותן קרקעות, אלא היא גם מנהלת לאורך כל הדרך את תהליך הייצור של שוק הנדלן. החל משלב תכנון הטבעות בלשכות התכנון, דרך שיווק הקרקעות. המדינה מחליטה כמה היא תשווק בשנה, באיזה מחירים ישווקו הדירות, באיזה אזורים ישווקו, דרך פיתוח השכונות. המדינה אחראית על כל נושא הפיתוח, תשתיות, מחלפים, כבישים, עובדות ציבור. היתרי הבנייה גם כן לא בידיים שלנו. כלומר, לא רק הבעלות מרוכזת בסקטור הציבורי, אלא גם כל תהליך הייצור. והנושא הזה למעשה מביא לכך שכל הרגולציה והבירוקרטיה מביאים להכבדה במחירי הדיור. טדי, תודה, תכף נגיע לעובדה השנייה ששאלתי, אבל נעבור מוביל את מחאת הדיור. מה אתה חושב זה? קודם כל, אם הנתונים כל כך פשוטים, שלום, הנה המדינה מחזיקה, הנה ההיצע והביקוש, אתם לוקחים את כל הכסף ואחר כך מתלוננים שצריך להוריד מחירים. אז בוא נפרק קצת את הסרטון הזה שהוא באמת בוצע על ידי אנשי מקצוע מעולים שרוצים לעורר פאניקה בציבור שאין דירות. יש המון אנשים. מה זה המון אנשים? 9 מיליון איש. במטרופולין של לוס אנג'לס 20 מיליון איש. מדינת ישראל ללא ירושלים, ללא רמת הגולן, 20,000 קילומטר מרובע. לוס אנג'לס 1,270 קילומטר מרובע. זאת אומרת, הצפיפות בישראל בלוס אנג'לס היא פי 20 מאשר. אז מה זה הרבה אנשים? מה אנחנו? אנחנו בקושי כפר בסין. מה זה הרבה אנשים? הרבה אנשים ביחס לכמות הדירות. מה זה 100 דירות? 100 דירות זה רק האם יש מספיק דירות לאוכלוסייה או לא. 163,000 דירות יש במדינת ישראל על פי הלמ"ס בדוח מלפני שנה, שבעוד חודש עומד להתפרסם דוח חדש, שבוודאי המספר יגדל כי הוא גודל כל שנה בערך ב-10,000 דירות. זאת אומרת, האם הרבה אנשים 100 דירות? לא. 100 אנשים המון דירות. זה אחד. רגע, תכף ניתן לך להגיד. כן, זה אחד. עכשיו, 93% מקרקעות המדינה בידי המדינה. נהדר. מה רע בזה? זו עובדה שאי אפשר להתווכח איתה. לא, זו עובדה, אבל שאלה אם זה טוב או רע. בואו נתחיל עם זה. מה הקבלנים היו עושים אם זה היה בידיים שלהם? אז לקבלנים יש היום, לפי דוח של בוני הארץ, 9,000 דירות עם כל האישורים לתחילת בנייה, והם לא מתחילים לבנות. מכרזים בבאר שבע נכשלו. יש לכם חבר'ה, קבלנים, למה יש לכם פה מכרזים? לא ניגשו. המון מכרזים נכשלים של מחיר למשתכן, נכשלים, זאת אומרת, יש היצע. בוא נסכים, אבל לעניין הזה שנייה אחת, שאם המדינה הייתה רוצה, ויש לנו שרים חדשים אוטוטו, הייתה רוצה להוזיל מחירי דירות, הייתה קודם כל נוגעת בצד ההיצע, כי 93% מהקרקעות שלה, ומורידה מחירים, ולא בא, לא, היא עושה בביקושים, מעלה מיסים כל הזמן, מעיפה את המשקיעים, מעלה מס רכישה. בדיוק. קודם כל, המדינה תכננה בין 2015 ל-2018 חצי מיליון דירות. שיהיה ברור. תכננה. כל שנה היא תכננה לפני איזה 65,000 דירות. עכשיו קצת פרופורציות. בין השנים, בעשר השנים האחרונות, היה גידול של 400,000 משקי בית במדינת ישראל. זה 40,000 משקי בית בשנה. משק בית לא צריך שתי דירות, הוא צריך דירה אחת. לא צריך יותר מ-40,000 דירות. אתה יודע שאנחנו מדינה מספר אחת בפריון בכל אירופה? מה זה משנה? כל הזמן נוספת אוכלוסייה, היא גדלה בקצב הרבה יותר מהיר. אבל אנחנו יודעים כמה.
40,000 דירות בשנה, 40,000 מקרי בית, זה מה שצריך. ואם היה 100,000... זה לא מספיק לעתיד, זה לא נכון. אומרים ש-2050 ישראל מכפילה את עצמה. כל שנה, בחמש שנים האחרונות, הסתיימה בנייה של יותר מ-50,000 דירות. אם צריך, יש גידול של 40,000 משקי בית. השאלה אם זה מספיק לכמות האוכלוסייה שהולכת בגלל... אני אומר, כמות האוכלוסייה 40,000 איש בשנה. אז אין בעיה בכלל, אין בעיה בכלל. רגע, רגע, בוא ניתן לברד להגיב על הדברים. זה ממש לא נכון, והנושא של המשקי בית וגם התחלות הבנייה הן ממש לא נכונות. כי אם אנחנו מסתכלים, למעשה היום מדינת ישראל מונה 9 מיליון, בעוד 10-11 מיליון, בעוד 30 שנה 16 מיליון. כלומר, מה שבנינו פה ב-70 שנה, אנחנו נצטרך לבנות ב-30 שנה, היקף יחידות הדיור. עכשיו, אם נסתכל על העשור האחרון, אנחנו בממוצע התחלות בנייה של 45,000 יחידות דיור, שהביקוש של משקי הבית כתוצאה מהחתונות, עלייה, הערכה בתוכנית, מגיע ל-55,000 יחידות דיור חדשות, בוודאי, בוודאי. זה לא מה שהלמ"ס חושב. הלמ"ס חושב שיש 40,000 בשנה. זה נתונים רשמיים של הלמ"ס. כלומר, אנחנו מדברים בעשור האחרון על מחסור שהוא מצטבר של יותר מ-100,000 דירות, בלי שום קשר. זה נקודה חשובה. מחסור של 100,000 דירות. ממוצע צפיפות משקי הבית בישראל הוא 3.32. איפה יושבים 332,000 איש שאין להם איפה לגור? בבקשה, אני אמתן. עכשיו מרת תענה. כשדיברת, אני נמתנתי, תיתן לי. הם זורקים את המאה. בבקשה, אנחנו מנהלים את הדיון. אני מדברת איתך על מחסור. מחסור כיום, נכון להיום, של יותר מ-100,000, עוד לפני שהצלחנו לעמוד בביקושים השנתיים. עובדה של מטה הדיור פרסם ש-130,000 משקי בית נרשמו להגרלות. זה שטויות שאביב דוריץ. אז מה הם נרשמו? זה לא שטויות, נרשמו. חבר'ה, זה אנשים מחוסרי דיור שאין להם דיור. נתונים שהממשלה פרסמה. יש פה נתון אחד ברור. מחירי הנדלן בעשור האחרון עולים כל הזמן. היצע וביקוש זה משוואה הכי פשוטה שאפשר לעשות. הרבה רוצים, מעט סחורה, מחיר עולה. זהו, זה משוואה כלכלית. עכשיו, אם אפשר בבקשה להגיב גם על נושא הביקושים. הוא נתן דוגמה את באר שבע, שיש המון מכרזים שנכשלים. אז באמת המדינה היא משווקת קרקעות בהתאם לקרקעות הזמינות שיש בידיה. ולא בהתאם לביקושים האמיתיים שיש באזורים השונים. הם לא עושים ניתוח מה הביקוש ומה ההיצע שצריך לתת. פשוט איפה שיש לה סחורה זמינה, היא שחררה. כלומר, אתה רואיתי בחלוקה, בהבנה בסיסו. אני רוצה להסביר. ב3-4 שנים האחרונות התחלה תוכנית מחיר למשתכן. עכשיו, התוכנית הזו נתנה תמריץ שלילי לעבור לפריפריה. למה? כי בזוג צעיר, הוא רוצה לממש את ההטבה. האינטרס שלו לממש את ההטבה הזו במרכז הארץ. עכשיו הוא מקבל בראשון לציון 500,000, ברצליה 700,000, מה הוא מקבל באפולה, בחריש, בדימונה ובירוחם? 200,000. אז למה שיקנה דירה בפריפריה? נוצר מצב שפשוט הזוגות הצעירים לא נרשמים. לא נרשמים, בוודאי. כולם באים, רוצים לגור באזור המרכז, כי הם רוצים למקסם את ההטבה. במקום לעשות קריטריונים שווים בכל רחבי הארץ, לא משנה, זוג צעיר בפריפריה. אם יתנו הנחה, מחיר למשתכן הוא נישה, חברים. בוודאי, הוא לא יכול להיות פתרון מכלול לכל הדור, לכל שנים. יש עוד סקטורים ועוד אוכלוסים. בשמחה. בואו ננפץ את השקר הזה שחסרות 100,000 דירות. אין אפילו דירה אחת שחצה, אין הומלס אחד במדינת ישראל. יש עכשיו מי שרוצה לקנות דירה. לא, יש רק... מספר הומלסים, אבל אין, לא ההומלסים, אין מה. לא, ההומלסים זה אנשים נרקומנים, אנשים מסכנים. אין אפילו משפחה אחת שהיא הומלסית במדינת ישראל. אין. אין אפילו אחד. אבל יש צעירים שגרים עם ההורים. יש צעירים שגרים עם ההורים והיו רוצים לגור בדירות. תמיד, גם לפני 10 שנים, גם לפני 20 שנה, וגם באיטליה. רגע, תן לי לדבר. אז אין, לא חסרה דירה אחת במדינת ישראל. כל מי שרוצה לקנות דירה עכשיו, 90,000 דירות ביד 2, וזה רק ביד 2, בלי המתווכים של כל הדירות שהם לא מספקים. דירות יד 2. מה זה משנה? מה, דירה... יש תחלופה, זה תחלופה טבעית בדירות. רגע. זה דבר טבעי. דירות של משקיעים שקנו דירות בשנים האחרונות ולא מצליחים להזכיר אותן, זה דירות ריקות, זה מלאי עצום שעומד. לא באזורי ביקוש, אין דירות מופעים. רגע, בוא נדבר. מה זה דירות? 17,000 יחידות דיור בבנייה ברמת גן, תמה. 17,000, חבר'ה. הלוואי. טוב. איפה היתרים? איפה היתרים? מה זה פתאום בבנייה? בבנייה! 12,000 כרגע בבנייה. זה דירות רפאים ברמת גן? 17,000 דירות. זה דירות רפאים ששורים? זה דירות לזוגות צעירים, למשפרי דיור, בביקוש אמיתי. אם היה, דיברת על ביקוש והיצע, תל אביב. מחירי דירות יד 2, 18% נפילה בחצי שנה האחרונה. מה פתאום? תן לי, מאיפה אני מדבר? חבר'ה, מדלן,
כולם עכשיו ניכנס למדלן, תל אביב, דירות יד שתיים, שיגזו ירידה של 18% בחצי שנה האחרונה. בסדר? זה אחד. זה אמיתי לגמרי. המחירים יורדים. אתם מדברים אזורי ביקוש, אזורי ביקוש. בתל אביב בנו 8,000 דירות בשנה האחרונה. הדמוגרפיה שלילית. יש עוזבים את תל אביב. אתם יכולים להגיד כזה יקר, הכל... תדעי, אני מצטער להגיד לך, אבל כל מכרז חדש בעיר תל אביב, אני מכיר קצת השוק, בארבע דקות ניגשים כל החברות רבים מכות, וכל הפרויקט משובעת, אני מסכים, שבועיים אחרי שנגמר המכרז לא התחילו לבנות בכלל. בוא תנסה להזכיר דירת שלושה חדרים בעיר תל אביב, שני חדרים בעיר תל אביב. קודם כל יש הרבה דירות בתל אביב. אז זה לא נכון. לך עכשיו לפלורנטין, בערך 10 שלטים להשכרה. אבל אתה זו, לא הזמן, הכל הזמן. בסדר, אבל זה בסדר. לא, תגיד לי, הכל ורוד, הכל ורוד. לא, יש בעיה חמורה. אני אסביר מה הבעיה. אבל איך מחירי הנדלן ירדו, שלטענתך הם כבר יורדים? קודם כל, בואו נתחיל להתכנס לפתרון, בסדר? בדיוק. טדי, בוא נראה, אתה אומר שהכל בסדר? לא, חס וחלילה, לא בסדר. אני אסביר. קודם כל, התאחדות בוני הארץ מייצרים ביקוש מלאכותי. הם אומרים, אין דירות, חבר'ה, תרוץ, וזה משפיע. חבר'ה, שלא יהיה לכם ספק. אני, בדף של המחאה שלנו, כל יום מקבל אנשים. אבל הנה, לא ראית את הסרטון, חסרות דירות. זה השוק מדבר אחרת, מה לא לעשות? לא. גברת כהן מחדרה לא יודעת אם באמת יש ביקור, אם יש עודף או מחסור. אין לה מושג. אז היא מקשיבה למה שאומרים ורצה לא, את הרבה דירות? היא רצה כי הקבלנים מפרסמים הכי גדולים בעיתונים, הם מפרסמים, יש להם סיי בכל הכתבות, יש להם תשדיר שירות לפני החדשות כל יום שומעים. אבל אני מעריך את הדברים של 18% ירידה במחירי הדירות בשום מקום חוץ ממך. אז עכשיו כל מי שרואה את זה להיכנס לאתר מדלן ויראה 18%. אבל תשאל את הלמ"ס ותשאל את הלמ"ס. בוא ניכנס לפתרון, כי הזמן שלנו ממש לקראת הסוף. פתרון, בוא נדבר על פתרון. פתרון שלכם למשבר הדיור, ושני משפטים ורד אחריה. בבקשה. כל הזמן מדברים על הפתרון בצד ההיצע. מדברים. למה מדברים? על הקבלנים נוח לדבר על זה, לשר האוצר נוח לדבר על זה, לכולם. למה? כי לבנות דירה לוקח הרבה זמן. אז הם אומרים, אנחנו נבנה דירות. מה עושה זוג צעיר? אומר, אני אחרי 5 שנים בסחירות, רץ וקונה. הסיפור של ההיצע, נפתור את זה ברמת ההיצע, זה הספין הכי חזק. חבר'ה, מה כן? בכל העולם התפתחה בועת נדל"ן, בהמון מקומות בעולם התפתחה בועת נדל"ן בגלל הריבית האפסית. בסין שמו מיסים, אני מסביר, מיסים להשכרה, להפוך את השכרת הדירה ללא כדאית, זה מה שיוריד. עכשיו, יהיה ברור, לא היה לו מספיק מיסים במדינה, בואו נעלה עוד, חבר'ה, זה יקר את מחירי השכירות, לא, כמו שמסר השכירות, לא, אבל בוונקובר זה מוריד, בלונדון זה מוריד, בניו זילנד זה מוריד, באוסטרליה זה מוריד, בסין זה מוריד, בישראל זה יעלה, אני לא חושב שישמעת, השוק חופשי נעשה ללא העלאת מיסים אינסופית, הפתרון הוא להקות את המשקיעים, לתת להם לשם, זה לא רק משקיעים, הבנו, ורד אמרה שנרשמו 130 אלף איש למחיר למשתכן. ברור, יש 650 אלף איש שגרים בשכירות, אז מה זה 130 אלף? צריך להסתכל על זה באופן יחסי. מתוך ה-650 אלף שגרים בשכירות נרשמו 130, זה אומר, עדיין שחצי מיליון... פתרון במשפט. אז אמרנו, להקות את המשקיעים, תמיד שוק ההשכרה במדינת ישראל היה מבוסס על יורשים, 600 אלף איש מדירות של ירושלים, ב10 שנים האחרונות הצטרפו כ-200,000 משקיעים, זה מה שגרם לעניין, נוציא את המשקיעים. אתה יודע גם שתוחלת החיים עלתה, אגב, ירושה ודברים כאלה, אבל בזה משתחררות. ניתן למשקיעים להפריך את הכסף למאוחר. גם תוחלת חיים עלתה. הדרך של להקות במשקיעים הוכיחה את עצמה כלא נכונה. כי אם נסתכל על מחירי השכירות בשנה האחרונה, הם עלו יותר מ-3%. כל שנה מחירי השכירות בעשור האחרון עלו, כל שנה מדד מחירי השכירות עלה סביב 0.8%, הוא לא הגיע אפילו להתייקרות של 1%. מאז הכבדת נטל המס ובכך שהמשקיעים שחררו דירות ומכרו דירות, היצע השכירות קטן, מחירי השכירות לזוגות הצעירים עלו. לא צריך להכות את שוק השכירות, יש המון אנשים שלא כרגע רוצים לרכוש דירה והם רוצים להמשיך לגור בשכירות. צריך לפתח את שוק השכירות, ועד שהנושא הזה לא יפותח בצורה ממוסדת, צריך לאפשר את השכירות על ידי השוק החופשי של המשקיעים. תודה. ברגע שיהיו פתרונות חלופיים, כמובן שאפשר... חבר'ה, חבל שאין לנו חצי שעה. זה טעות. באמת, האמת שחסר זמן. תודה רבה לשניכם, ונמשיך לעקוב. נמשיך בעתיד, תודה רבה.